חבר'ה, בוקר טוב! עוד פעם הרבה זמן לא יצאנו, חודש ועוד חודש, משהו כזה, מאז הסרטון הקודם. יצאנו היום 5 איש. אבל אתם רואים, זה הבאסה, עדיין עוד... עדיין לא כזה כיף. יש אבק, אבל מה נעשה? דרום חבר'ה. בינתיים בדרום, אין מקום אחר פה בארץ לרכב. אבק, תראו איזה אבק, אין, בלתי אפשרי. עדיין צריך לחכות לגשם. עוד יש בינינו טרקטורונים, אז זה כבר, טרקטורונים אופנועים, סליחה, אז זה כבר כיף. גם האופנוע פחות עושה עבר. ודווקא מזג אוויר כיפי. זאת אומרת, לא חם. זה כבר נהיה מקום בית שלנו. איזה באסה, אחי. למה? מה קרה? אמרת לי מתן בן זו... מתן, אני מחזיק בן זו. יש לי הזיכון. מה זה בלי? מה אתה חשבת נהג מונית אתה באמא שלי ואתה יוצא לטרקטורון? חבל שלומי לא פה, אני מספר לך איך לרתך את זה. מה, הפסקון התענת על? איזה נוף, אה? השקרה נהפכה לבית שלנו פה, המקום הזה. דרך אגב, בוא נראה. חולי קאט.
הלך חבר'ה, הבאתי מאגף חדש, בונה, כמו קפקף, נשבע לכם. גם הקודם היה סבבה, אבל זה ממש יושב עליי, כאילו לא יודע. טוב, הפסקו נתנה ונמשיך הלאה. נעים להכיר אחי. יאללה, אחשי, לשמור על עצמך. אך, מה היינו עושים בלי החבר'ה האלה? חייל. באמת שאילו משמור עליו. יחזור שלם בריא להורים שלו. זה המציאות, אה חבר'ה? אך, זה המציאות, חבר'ה, איזה עצוב. בחור מותק. ככה סבבה. דווקא שלוש סבבה. למה? אין הרבה אבק באמצע אופנוע. הנה, הבחור קנה, חבר'ה, קנה, מחזיק טלפון, אומר וואלה, אורגינל. אה, איזה מחזיק טלפון, בן זונה! טלטול! מה קרה? המחזיק? תקשיב. איזה יפה אתה מדבר, טל. חכה דקה. לא נורא, זה טוב, זה יפה. למה אתה כאילו ברגיל אתה מדבר אחרת, בוא. אתה פשוט מביע את הזה. מאוד אמוציונלי. בדיוק, אמוציונלי וגם מביע הכי, זה צער הכי בקנייה כזאת, היא לא טובה. לא, אני בטוח שאני אצליח להגיע איתו להסכמה. בעזרת השם. אבל נפתח לך פה כל החויוב, אתה מבין? לא, זה כן, זה. בדיוק, בדיוק. ומה קטע פה לא הבנתי, מה אתה אומר? תסתכל, הוא לא נסגר באמת. תוציא את החרש. סגור אותו רגיל ככה על ריק. תוציא אותם. דלביו, בלעיו, בנברות נח. תגיד, אתה מה, אתה לא, אני באמת, אני ציפיתי ממך ל... כל הזמן אני אומר לו, אתה בחור איכותי, אחי, וזה. עכשיו תחשוב, בוא נחשוב איך אני... עכשיו אני אתקשר לשלומי ואני אספר את מה שקרה פה, אחי. בעצם אני אשלח לו סרטון, למה צריך לספר? כן. שלומי אור. איזה מניאק אדם. בטח משהו, שלומי תראה הוא מלכלך עליך בלעדיך. מה עם החבר היית פה עכשיו? וואלה, פה אני חותם איתך, אח שלי. זה עד את כל המונגולות. או, את מה שהוא אמר. אין לי זה. מה אין לך? איך לחזיק? למה אין לך איך לחזיק? אלן, אלן, דבר כזאת. יש עליך אלן, אין עליך אלן. תביא הזיקון, קשור מפה לפה. זהו, זה מה שאני מנסה לחשוב. ככה, על הדף. תביא את... יש לי פה הזיקון בשלושה. לכיוון עזה. אוח. ראיתם איזה? אור. וואלה, ככה סבבה. באמת, שלוש, שתיים כלי ואופנוע. קטלני לנסוע ככה.
וקח אותנו לעזה הבחור הזה. למה זה נווט? אתם מכירים אותו, לפי מצב רוח. פה בחורף, חבל על הזמן, איזה שבילים. לדעתי היינו פה כבר, לא יודע למה, אני זוכר את המקום הזה. וואלה, פה היינו, פה היינו עם מקס. פה רק נסענו דרך. דרך שם נסענו, מצד שמאל. יש איזה קטע שעברנו עכשיו, היינו עם מקס שם, נכון? ואז מקס לקח שמאלה, אתה המשכת עוד טיפה. חבר'ה, בדרך לרעים. כבר היינו שם פעם, אבל מה, לא הגענו לאנדרטה של מכוניות. אמרתי לצער, אין דבר כזה. אנחנו חוזרים לשם ורואים את המכוניות. פה גם כן בחורף, וואו. אתה צריך להכיר את השבילים. עכשיו אפשר לבוא שם בבום, והלך השאסי, חבר'ה, הלך השאסי. נכנסו פה, ממש פה הגדר ה... פה? כן, אני זוכר, מה, אתה לא זוכר, היינו פה, עברת מצפה. עכשיו עברת מצפה, אתה לא זוכר איפה שישבנו? כן, כן. פה אני וברק נתנו לחיילים לאכול במבה שהיינו פה עם החשמלית. וואלה. היה פה, עמד פה טנק, אחי, כל הזמן. לא, לפני המלחמה, שנסענו עם החשמלית. וואלה, מסכנים הכלבים, אה? זה כל זה נעזר, בדוק, כן. שלא יתהפכו עלינו פה. מסכנים, תראה כמה. חבר'ה, תראה כמה כלבים, מה שקרה?
זה מהפחד, קלטת? כן. מה זה? מה הולך פה זה? לא יודע, אני הייתי סקר. לא, אבל הוא אמר שהוא סימן לך לעצור ונתת לו גז. אתם רוצים פה או יש שם את שתי סחטלים האלה עם הצל? פה ופה לשתי אלה. שתי אלה שם הבודדים, רואה אותם עם הצל? פה? כן. בוא. בוא, חויובו, בוא. היי דן. מלאך המוות, מה עשית לשלומי? מה הכפרה שלומי? שלומי, אתה חסר לנו. שלומי, התגעגענו אליך. אה? איך פספס את הבחור, אחי? היית רצה ב-30 לתת לו אותה. עכשיו פה, עכשיו, תצלם לו את השולחן. או? ישב פה, בדיוק פה. פה, דוך, דוך. אחד, דוך. היה גבוה, רזה. כן. גבוה, רזה. אמר שלומי, שני שתי טרקטורונים, 30,000 מחר לוקח. התבאס עליך. אמרת לו לא, הלך שמה מאחורי הער, לא ראינו אותו. ורק יריות אנחנו שומעים, יש מצב. ותצלם להם שמה, אולי רואים את העשן. אתה מבין? מה עשית שלומי? צהל עושה עבודה. והבחור היה עם מדים אחי, אתה מבין שלומי מה עשית עכשיו פה? עכשיו יצא מעזה. כן. עכשיו. זה ככה מתנהגים לחיילים, טל? לא, לא, אני לא. וואלה, טל אחי, התבייס, רצה למכור את הרפטור ב-30 אחי, אמר כך, אח שלי. כן. מה? זה מצווה אחי, שלומי. איזה כיף. גם איזה אוויר מתחיל להיות סבבה, באמת, מזג אוויר טוב, אבל עוד פעם, אבק, אבק. חייב לעבור כמה גשמים. מה, דלק טל? נכון, לא? האם
כן, נראה לי. כל המכוניות, יעני, רובם זה עניין. והשחור על הדו. זה צירוף, תסתכלו כאן. מה זה? כאילו אשכרה רובה, בין לא בין החיים בכלל. את אימא שלה גם פה, הנה פה. חבר'ה, אנחנו כבר בחזרה, קצת התעייפנו. מקווה מאוד שנתחיל לצאת בתדירות יותר גבוהה, ואז גם יש סרטונים בתדירות יותר גבוהה.
פה שבילים טובים בחורף. אחרי גשמים, אתה בא לפה, טענו. לך תדע איפה זה אף אחד, אתה מבין? זה יכול לעוף בהתחלה. תעיף את הטיקי בנימד, שים הכל בטיק הזה, אחי. כי טיק הזה אתה תמיד דואג שיהיה סגור. פה שוכחים. לא נורא. וואלה, איזה בס, איבד קומפרסור, איבד ראצ'ר, סט. בעס. אבל גם חלק מהטיול, חבר'ה, אין מה לעשות. אשכרה פודרה, חוש שרמטוחה. ב-22 לגבוטאות. עכשיו 23 עבר שעה, נשאר לנו 14 קילומטר. פגשנו בחור פצוע. פצוע אחרי מלחמה. רק בריאות, אח שלי. תרגיש טוב. וכיף. ואם תהיה עם טרקטורון, תבוא לטייל. הגענו, חבר'ה, הגענו.
וואו, אני צריך לחזור לכושר, למה אני על הפנים, זה האמת. על פני הפנים, חבר'ה, לא בכושר בכלל. חברים, היה טיול טוב, 3 כלים, לא צריך יותר מזה. ראיתם איזה סקייטים יש לדביל הזה? אתם מבינים? 2 קרשים הוא עולה לטרקטורון, בלט דלביו, בלט, אתה לזה, כך. תודה רבה אדון טל היקר, אני אוהב אותך מאוד. תודה רבה לך אח שלי, אחלה טיול, באמת. וואלה, ואל תביא יותר חולים אתה. הבאת בחור מותק, אל תקלקל אותו.